התכנסנו כאן הערב לדבר דברי תורה לעילוי נשמת יוסף בן אולגה פתאיה. אני מבין מהשם שהמשפחה פה מקורבים לרב האלוקי הקדוש האדיר והנורא, הרב יהודה פתאיה זצ"ל, שכמוהו בכל ההיסטוריה היו בודדים כמוהו. והיה איש אלוקים קדוש שהיה במשך היום, בזמן שהוא היה בזמן הלימוד, מנמנם לפעמים, והיו מתגלים אליו נשמות של אנשים שצריכים תיקונים בעולם העליון, והוא כתב על זה ספר מפורסם מאוד בכל העולם שנקרא רוחות מספרות, ספר שכבר אלפים של אנשים שקראו אותו חזרו בתשובה רק ממנו. אז זכות אבות ברוך השם יש כאן. אני הבנתי בדרך מיקי סיפר לי שהמנוח הספיק להתחזק מבחינה רוחנית ברוך השם בתקופה האחרונה לחייו, וגם סבל איסורים, כלומר אדם שהוא לא מרגיש טוב הוא סובל איסורים לפני פטירתו, אז זה עוזר לנשמה להזדכך. אבל אין דבר שעוזר לנשמה של הנפטר יותר מזה שצאצאיו מתקרבים ועושים מצוות ולימוד תורה וקדיש וכל מה שצריך, שמירת שבת וכו', זה עושה לנשמה נחת רוח גדולה מאוד בשמיים, שמראים לו לאדם מה הוא השאיר בעולם. בניך כשתילים, כלומר שתולים חזק, לא עפים ברוח לפי האופנה, יש להם עמוד שדרה, יש להם כיוון, יש להם קדושה, אז זה עושה לנפטר נחת רוח, ואם לא, אז אדרבה, הוא מצטער מזה. אכן אין דבר שמועיל יותר שעושים אזכרה, במיוחד בשבעה, כתוב שהנשמה הולכת הלוך חזור מהקבר לבית, שבוע ימים. בגלל זה יש את המנהג הזה לשבת שבעה. שבעה ימים הנפטר עדיין מחובר לעולם. בסוף השבעה שעושים את הסעודת הבראה בסוף, אז הנשמה מפסיקה להיות בקשר עם העולם, ואז כל שנה יש יום ההזכרה, שזה הולך לפי תאריך הפטירה. לפי תאריך הפטירה, כל שנה מתכנסים, גם כן עושים סעודה בבית כנסת או בבית, גם כן מביאים דרשן שייתן דברי תורה. יש כאן, אתם רואים, כל מיני מתיקה, פירות, ירקות, מזונות. כל אדם לפני שהוא אוכל ומברך, יגיד לעילוי נשמת יוסף בן אולגה. הברכות האלה גם כן עוזרות. אבל תדעו לכם דבר אחד. גם אם נברך 100 מיליארד פעמים על האוכלים, שהכל נהיה בדברו, בורא מיני מזונות, בורא פרי העץ, בורא פרי האדמה, שהכל נהיה בדברו, בורא פרי הגפן, מיליארדים של פעמים נברך, זה לא יגיע לנחת רוח שהדברי תורה עושים לנפטר. אין דבר בעולם שישווה לתורה, צריכים לדעת את זה. כבר אמרו החכמים שאם אדם אומר 1,000 פעמים ברוך הוא ברוך שמו, שומע ברכות שאנשים אומרים, ברוך אתה השם, הוא עונה, ברוך הוא ברוך שמו. 1,000 פעמים ברוך הוא ברוך שמו שווה לאמן אחד. שאדם אומר אמן על ברכה. ו1,000 פעמים אמן, שווים לפעם אחת אמן יהיה שמי רבה, שעונים בקדיש. ו1,000 פעמים אמן יהיה שווה רבה, שווה למילה אחת מהתורה. תבינו מה זה הכוח של התורה. אדם שיושב לומד בישיבה למשל תורה מהבוקר עד הערב, ביום ממוצע הוא עושה 600,000 מצוות. מה שאדם מסורתי לא עושה ב-80 שנה של חיים, הבן אדם שיושב לומד מהבוקר עד הלילה תורה עושה ביום אחד. זה הסיבה שיש כל כך הרבה אלפים של אנשים בעולם שמוסרים נפש לשבת וללמוד תורה מהבוקר עד הלילה במשך שנים רבות, כי שום דבר לא ישווה לה. דוד המלך עליו השלום, שהוא היה מלך ישראל לפני 3,000 שנה, וכל הגויים זוגדים לו ומעריצים אותו, כולל מוסלמים, כולל נוצרים, קוראים לו דיוויד או דאוד, בכל שפה יש לו מעריצים. אין הרבה בעולם שזכו לכמות כזאת של עוקבים ומעריצים כמו דוד המלך. אנשים קוראים תהילים בכל השפות, בערבית, באנגלית, בסינית. בסינית אפילו יש פסאמס.
קוראים תהילים בכל העולם, ודוד המלך כתב בתהילים ברוח הקודש, טוב לי תורת פיך מאלפי זהב וכסף. זאת אומרת, כל הכסף שבעולם לא ישבו לתורה שלך. שבתי בבית השם כל ימי חיי לחזות בנועם השם ולבקר בהיכלו. זאת אומרת, הלוואי שאני המלך של, של, של ישראל, המלך שכל העולם מעריץ. הלוואי שאני אזכה לשבת בבית השם בישיבה וללמוד תורה. זה דוד המלך. בדור הזה אנשים לא כל כך מבינים מה ערך התורה, לכן לצערנו הרב לא כולם עוסקים בה, אבל אנחנו ברוך השם עכשיו עושים לנפטר נחת רוח גדולה. צריכים לדעת מה זה הסוד הזה של הקדיש, שבהזכרות, בלוויות, וגם כן בשנה של האבלות, כל כך הרבה פעמים אומרים קדיש, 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 באים לבית כנסת, הבנים של הנפטר, להגיד עליו קדיש. למה דווקא קדיש? יש כל כך הרבה תפילות ביהדות, מה כל כך מיוחד בקדיש הזה? הסוד הזה של הקדיש, העולם מחולק לארבע מחלקות. יש לעולם הזה בורא, הוא ברא את העולם לפני 5,780 שנה, עכשיו בראש השנה הולך להפך ל-5,781 עוד שבועיים. אבל זה העולם. ומאז שהוא ברא את העולם, יש עולם, יש אנשים בעולם, ויש תכלית לבריאה. אמנם רוב האנשים בעולם חיים באפלה, הם לא יודעים מה תכלית החיים. הם שואלים פה בארץ עכשיו, נאמר, 9 מיליון אזרחים שחיים פה, מה תכלית החיים? אולי אחוז מהם ידע, אולי, במקרה הטוב. רוב האנשים אין להם מושג למה הם חיים. אתה עוצר ישראלי ממוצע ברחוב, תגיד לי, מישהו ברא אותך? אני אגיד, סביר להניח, אני יש בי תחכום, אני מכונה משומנת, יש לי מוח, יש לי איברים, כלי דם, מישהו יצר את היצירה הזאת, זה לא יכול היה להיברא במקרה, איזה פיצוץ מקרי, לא ברא מוח של אדם, כן. הרי כולם מבינים שמחשב לא יכול להיברא מפיצוץ מקרי וכל החוטים התחברו, או טלפון, זה ברור, נכון? ומחשב לא מתקרב לאחד חלקי מיליון של מוח של אדם מבחינת תחכום. אז ודאי שמישהו יצר את זה. כולם מבינים את זה, כל אדם בר דעת מבין. רק מי זה המישהו הזה? לא יודעים. רוב האנשים שהם לא דתיים, אין להם קשר עם בורא עולם, הם לא לומדים, לא קוראים, אז הם לא יודעים, אז הם רק יודעים, מישהו ברא אותי. כשיש להם צרה, הם פונים למישהו הזה. כשיש להם איזה צרה, הם פונים למישהו הזה שיעזור להם, אם הם קיבלו איזה הזמנה למס הכנסה, או שהרופא אמר שהבדיקות יצאו לא טוב, אז מדי פעם הם נזכרים שיש לעולם הזה בורא. אבל ברוב החיים אין להם איתו שום יחסים יומיומיים, הם לא מכירים מי הוא, הם לא למדו בתורה שלו כל כך. אז ממילא, מתי הם נזכרים בקדוש ברוך הוא? או שנולד להם איזה תינוק, או שנפטר להם לא עלינו מישהו, או שיש להם איזה מחלה לא עלינו, בית חולים, ניתוח, או שבאו במקרה לאיזה דרשה של רב, או מישהו נתן להם איזה דיסק, או תהילים, או לא יודע מה, אז, או שאיזה באים לביקור חולים, אז פתאום נזכרים קצת בדת. אבל באופן כללי, הדת זה לא דבר של, זה לא דבר שאנחנו כל כך שמים עליו את הדגש. ופה הטעות הגדולה, כי אדם לא מבין מה תכלית חייו, אז הוא לא יכול לחיות על פי התכלית. כי אם אדם לא יודע מה התפקיד שלו בעבודה, רק סחרו אותו ומושיבים אותו במשרד מול מחשב, ולא אמרו לו מה הוא צריך לעשות. האם יש סיכוי שהוא יצליח בעבודתו? ודאי שלא, אלא רק הוא יוכל להצליח אחרי שיסבירו לו מה התכלית. אז בואו אני אסביר לכם מה התכלית, כי זה גם קשור להזכרה ולשבעה שיושבים שבעה. העולם הזה מחולק לארבע מחלקות. יש את הבורא, יש את העולם, יש את האדם, ויש את תכלית הבריאה, תכלית החיים. ארבע מחלקות. הקדיש מחולק לארבעה חלקים. החלק הראשון מדבר על הבורא, התגדל והתקדש מרבה, שהתגדל שמו של בורא עולם, כן? כולם עונים אמן וחותכים בין המחלקה הראשונה למחלקה השנייה. המחלקה, הפסקה השנייה של הקדיש, בעלמה דיברה כירוטב, זה בארמית. זה השפה שהיהודים דיברו בבבל לפני 2,000 שנה, כן? בעולם שברא כרצונו, בעלמה דיברה כירוטב, זה בעולם שהוא ברא כרצונו, אז מדברים על, על העולם. כן? אז כולם עונים אמן. והמחלקה השלישית זה האדם, נכון? אז בחייכון וביומכון, בחיים שלכם, בחיים שלהם,
בחיים של כל בית ישראל, אז מדברים על בני אדם. והמחלקה הרביעית, עוד פעם מונים אמן לפני, והמחלקה הרביעית זה תכלית החיים. בשביל זה נברא האדם. ולכן כולם צועקים ביחד את הפסקה הרביעית. זה לא רק זה שקורא את הקדיש, אלא כולם מונים את כל הפסקה הרביעית ביחד. אמן, יהיה שמי רבה מברך, לעלם, לעלמי עלמיה, ואז שמו של הקדוש ברוך הוא יהיה מבורך, והתקדש וכו', ואז כולם ממשיכים לעלם, לעלמי עלמיה יתברך, והשתבח, והתפאר, והתרומם, והתנסה, והתהדר, והתעלה, והתהלל. זאת אומרת, כל סוגי השבחים והקדושה יפוזר בכל העולם, בכל כדור הארץ. אנחנו תפקידנו כיהודים בעולם, בתורה כתוב, בתורה כתוב, בנים אתם להשם אלוקיכם, בכם בחרתי מכל העמים להיות לי לעם סגול, עם סגולה. מה זה עם סגולה? עם מסוגל. עם ישראל זה עם מיוחד. יש בעולם 7.5 מיליארד אנשים, מתוכם 15 מיליון זה אנשים חשובים מאוד בעיני הבורא. למה? כי הם ילדים צאצאים של אברהם, יצחק ויעקב. ובתורה כתוב את כל חייו של אברהם אבינו, ואת בנו יצחק ואת בנו יעקב. השלושה האלה היו שלושה צדיקים, ובורא עולם קראת איתם ברית, לזרעך אתן את הארץ, קדושים תהיו כי קדוש אני, תחת אשר אהב את אבותיך, וירקן וירבה אותם וכו'. יש עשרות פסוקים בתורה, שזה מגדיר מה החשיבות של היהודים בעולם. וזה דרך אגב אפילו הגויים מודים, גם הערבים מודים וגם הנוצרים מודים שעם ישראל הוא העם הנבחר. ואפילו באתר של החמאס שמצעיר שכוונתם להשמיד את עם ישראל, הם כותבים שם היהודים הם הנבחרים שבאומות, בורא עולם בחר בהם ונתן להם את התורה שלו ונתן להם את כל מה שרק היו צריכים, ונתן להם נביאים קדושים, והם בתמורה מרדו בו ובגדו בו בלי סוף, עד כדי כך שאפילו את הנביאים שלהם הם הרגו. ואנחנו המוסלמים, הישמעאלים, הערבים, תפקידנו להעניש אותם וללמד אותם לקח. וכל מילה שם היא בדיוק מה שקרה. הם לא משקרים. עם כל התיעוב שלי אליהם, מה שאמת, אמת, מה נעשה? צודקים. היהודים מרדו בקדוש ברוך הוא, והם בגדו בו, והם כפויי טובה אליו, הם לא שומרים שבת, לא שומרים מצוות, ולא מעריכים את התורה, וחלקם בכלל לא יודעים מה זה תפילין, ולא יודעים להתפלל, ומתלבשים לא צנוע, והערבים הפכו למצב שהם שומרים את הדת שלנו יותר משלנו. אצלם אין אחד שאוכל חזיר, אצלם אין מלווים בריבית, אצלם אין נשים שהולכות ברחוב בחוסר צניעות. אצלם יש דברים שאנחנו צריכים לעשות, והם בפנים שלנו עושים לנו את זה. שהם צריכים להתפלל, הם בשדה תעופה עם מיליון איש, שמים את השטיח ומתפללים ומצפצפים על כולם. וזה לא מעניין אותם. ואם מישהו ידבר נגד הנביא שלהם או נגד הקוראן שלהם, באותו יום הוא לא יחיה יותר. ואצלנו מבזים את התורה ועושים תוכניות בטלוויזיה וצוחקים על משה רבנו וקוראים לדוד המלך בשמות גנאי, בגלל שאנחנו לצערנו הרב, ירדנו לגמרי מן הדרך. אבל מה? אף על פי זאת, אנחנו עדיין לאין ארוך מעל כל אומה שבעולם. וזה כתוב פסוקים מפורשים. מה שכתוב, כתוב, אפשר להתווכח. כתוב אף על פי בהיותם בארץ אויביהם, אפילו שאני אפיץ, והפצתי אתכם בעמים, כתוב. ונשארתם במתי מעט, תחת אשר לא עבדת את השם אלוקיך בשמחה ובטוב לבב, אני אעניש אתכם על ידי שאני אזרוק אתכם מהארץ ואני אחריב את בית המקדש ואני אשלח אומה מרחוק שתשמיד את בית המקדש ותזרוק אתכם מארץ הקודש כי לי הארץ לא תימכר הארץ לצמיתות, ארץ הקודש שייכת לי, אני נותן לכם כרגע לגור בה, אבל אם אתם תבגדו בי אני אשלח לכם או עם מרחוק, זה הרומאים שבאו מאיטליה ואין להם רחמים לא על זקנים ולא על טף והם ישמידו את בית המקדש, ואני אזרוק אתכם לגלות, והפצתי אתכם בעמים, ונשארתם במתי מספר. העם היהודי זה העם הכי קטן בעולם. היינו צריכים להיות היום 4 מיליארד איש, פי 2 מהסינים היינו צריכים להיות. בגלל שאנחנו והסינים התחלנו באותו דור, אחרי המבול, לפני 4,200 שנה.
אנחנו הילדים של שם, לכן מי ששונא יהודים קוראים לו אנטי שמי, כי אנחנו צאצאים של שם. שם זה הבן הצדיק של נוח, נוח היו לו שלושה בנים, שם, חם ויפת. חם זה אפריקה, איפה שחם, כולם הלכו לגור בארצות אפריקה, כל השחורים, כל העבדים שהיו, כולם יצאו מחם. יפת, באנגלית זה נקרא ג'ף, יפת הלך לאזור אירופה, כל ספרד, אנגליה, צרפת, גרמניה, כל אלה, רוסיה, אלה הצאצאים של יפת, וגם האמריקאים, כי האמריקאים הם אירופאים לשעבר, מאירופה באו לאמריקה וכו', אז יותר מחצי עולם זה הצאצאים של יפת. ואנחנו והערבים הם ילדים של שם, כי אברהם אבינו הוא כמה דורות אחרי שם, אנחנו יצאנו משם, ומי ששונא יהודים קוראים לו אנטי שמי. והיינו צריכים להיות היום קרוב ל-4 מיליארד איש, כי אצל הסינים הייתה הגבלת ילודה, אסור להביא יותר מילד אחד, לא יכולים ללדת 3, 4, 7. ואצלנו עד שהמציאו אמצעי מניעה עד לפני 30 שנה, בדורות הקודמים, הסבות שלנו, כולם היו להם 14 ילדים, 12 ילדים, 11, כל משפחה, 7 זה עוד היה קצת. אז עם כזו כמות של 4,200 שנה, היינו צריכים להיות 4 מיליארד יהודים היום. וכמה נשאר מאיתנו? 15 מיליון בכל העולם. כללה נוראית קיבלנו. וזה פסוק בתורה. ואני אפיץ אתכם בכל העמים, ובודדים ממכם ישרדו, בודדים. וגם החלק היותר עצוב בסיפור, נו, אז כבר נשארו 15 מיליון, ורק 3 מיליון מתוכם יש להם קשר עם אבינו שבשמיים. 12 מיליון לא יודעים שום דבר על יהדות, מעולם לא פתחו את התורה, מעולם לא החזיקו סידור ביד, חלק מהם גם ברית מילה לא עושים יותר. אין להם שום מושג מה זה תורה, מה זה יהדות. שבאים איזה אנשים ששומרי מצוות, לא רק שהם לא מצטרפים אליהם, הם אלרגים אליהם. הם לא רוצים שום קשר ליהדות. זאת אומרת, בעולם של 7.5 מיליארד אנשים, 3 מיליון יש להם קשר עם הבורא. לא אמרתי שהם צדיקים. חלק מהם צריכים עוד הרבה שיפור, אבל לפחות יש להם קשר עם הבורא. זאת אומרת, או שהם דתיים, או שהם חרדים, או שהם מסורתיים. שיש חגים וזה, הם חוגגים, ברית מילה הם חוגגים, מביאים את הרב, שחלילה מישהו נפטר, אז הם יושבים שבעה. זאת אומרת, יש להם עוד קשר לתורה. אבל זה המציאות בעולם היום. שימו לב, בודדים, ממש בודדים, נשאר להם קשר עם בורא עולם. וזו המציאות. ולכן בקדיש, שהוא מחולק ל4 מחלקות, החלק הרביעי זה שהתפקיד של היהודים הוא להפיץ אור לעולם. אנחנו נקראים עם הספר, העם שקיבל ספר מבורא עולם. מי הגדיר אותנו בביטוי הזה עם הספר? מי נתן לנו את השם הזה, אתם יודעים? מי המציא את השם, את המושג הזה, עם הספר? מוחמד. מוחמד, לפני 1400 שנה, היה אחד מוחמד, בערביה, ליד ערב הסעודית שם. היה ערבי, והחליט לעשות את עצמו נביא. הוא טען שהמלאך גבריאל, שזה המלאך של עם ישראל, התגלה אליו והגדיר אותו לנביא. הטעות של מוחמד הייתה, הוא לא ידע הרי קרוא וכתוב, הם בעצמם מודים שהוא היה אנלפבית. אז הטעות שלו הייתה שהוא לא ידע מספיק תורה. אם הוא היה יודע מספיק תורה, הוא היה יודע שבתורה כתוב שאחרי חורבן בית המקדש השני אין יותר נביאים בעולם. נגמרה הנבואה, ככה כתוב בתלמוד. והוא היה 600 שנה אחרי, אז נביא הוא בוודאי לא יכול להיות, וגם לא צריכים להיות גאונים גדולים כדי לדעת את זה, כי בקוראן אין נבואה אחת אפילו. בכל הקוראן הם צועקים, הנביא, הנביא, הנביא. אני מדבר עם דוקטורים ערביים בכל העולם, כי יש לי הרבה דרשות באנגלית, והם הולכים למיליונים ברחבי תבל, ויוצרים איתי קשר, כל מיני דוקטורים מקווייט, מדובאי, ומדברים איתי על היופי שביהדות, ואיך זה מתאים למה שהם לומדים במסגד, ואז אני, אחרי שכבר הם מתיידדים איתי, אז אני נותן להם את הפצצה. אני אומר להם, תגידו, אתם אומרים שמוחמד הוא נביא, כמו כל שאר הנביאים שאתם מאוד מעריצים, תגיד לי בבקשה איפה יש בקוראן נבואה. תמצא לי נבואה בקוראן. ואז כבר הם נעלמים. למה? כי כבר אין להם מה לענות, הם מבינים שאין שום נבואה שם. אף על פי כן, אתם רואים איך הם מכבדים נביא שלא נתן נבואה אחת, אבל הם גם מכבדים את הנביאים היהודים. למשל, באתר של החמאס כתוב ישעיה, פיס בי אונין, כאילו עליו השלום, דוד המלך, עליו השלום, יעקב, בסוגריים, ישראל, ישראל, יעקב אבינו קראו לו ישראל,
הם כותבים באתר של החמאס, ישראל פיס ביונים. ככה יצא, אני קראתי את אמנת החמאס. מי הקים את החמאס, אתם יודעים? שייך אחמד יסין, זכותו יגן עליו. והוא קיבל טיל של חיל האוויר בפרצוף, באיזה שעה? 5 בבוקר, אחרי שסיים תפילת שחרית. מי פה מסיים להתפלל בשעה 5 כל בוקר שירים את היד? הבנתם מה המצב שלנו, כמה הידרדרנו? שרוצח ילדים מתואב, שכל התכלית שלו זה רק לרצוח אנשים ולצייר אותם, ב5 בבוקר כבר סיים להתפלל והוא עוד על כיסא גלגלים. היה לו תירוצים, אני נכה, אני מוגבל, אני אבוא ב9 להתפלל. כמה יהודים בכלל מתפללים בעולם? זו שאלה ראשונה, שבאים כל בוקר לבית כנסת. ואלה שבאים, באיזה שעה באים? אנחנו חודש אלול, עכשיו חודש הרחמים והסליחות, הרבה מקומות מתחילים סליחות 6:30, 7, אנשים אומרים, קשה לי, קשה לי. זה הרוצח הזה, ב5 סיים כבר להתפלל. הבנתם מה זה? אלה, הערבים האלה, דוחפים לנו את האמת בפנים, כל יום, כל שעה, כל דקה, כדי לעורר אותנו כמה אנחנו רחוקים מהתכלית שלנו בעולם. מה שאנחנו צריכים לעשות, התרשלנו במשימה. ואנחנו שבועיים עכשיו לפני ראש השנה. ראש השנה אמנם הרבה פה בארץ לא יודעים, אבל זה יום הדין. הולכים לדון כל אדם ואדם על השנה האחרונה שלו. שנה שעברה ראש השנה נכשלנו קשה בדין. לא צריך לספר לכם מה קרה פה השנה. עם הקורונה, 6 חודשים, מובטלים, צרות, הרוגים. היה לנו שנה קשה מאוד, הקשה ביותר מאז קום המדינה. זה השנה הזאת שהייתה. עכשיו ראש השנה, צריכים עכשיו תפילות קשות מאוד. בחיות לקדוש ברוך הוא, צריכים בחיות לקדוש ברוך הוא שהשנה הבאה לא תהיה חס וחלילה עוד יותר גרוע. כי אם המדינה תמשיך להיות מושבטת ויהיה עוד גל ועוד גל, זה הסוף שלנו. אין לנו עכשיו חמצן להיות עוד פעם בבידודים, ועוד פעם לסגור את התיירות, ועוד פעם לסגור את החברות, ועוד פעם לסגור מלונות. אין לנו את היכולת לזה. לכן אנחנו עכשיו, איך אומרים, בין שמיים וארץ. צריכים הרבה רחמי שמיים. ולכן כתוב בגמרא שאם אדם יש לו שתי מקומות איפה ללכת, מזמינים אותך לחתונה הערב או מזמינים אותך לבית אבלים. באופן טבעי, לאן אדם מעדיף ללכת? לחתונה, לשתות קצת, לרקוד, לאכול טוב, לפגוש חברים, לבושים יפה, נכון? חגיגה. מה אדם מעדיף? ללכת למקום שיושבים על הרצפה ובוכים? הוא ודאי שלא מעדיף את זה. אומרת הגמרא, אדם ילך לבית האבלים. למה? חתונה לא מעוררת אדם לחשבון נפש. הוא בא, אדרבה, משתכר, רוקד, פורק עול, והולך חזרה הביתה, הוא לא התקדם מבחינה רוחנית בחתונה, שום דבר. שהוא בא לבית אבלים, או שבכלל השתתף בלוויה, ורואה איך מורידים את הגופה לגוף, איך מכסים אותה באפר, ואיך מחכים כבר התולעים להסתער שם על הטרף שלהם, והוא פתאום מתחיל לחשוב, וואו, אני כבר בן 40, 50, עוד מעט יגיע זמני. אוטוטו העולם הזה נגמר. חז"ל אומרים, העולם הזה כהרף עין. מה זה הרף עין? מי שבשנייה, מצמוץ. הארץ, העין, כל כמה שניות צריכה מנוחה, שריר. וזה גם מנקה את האבק, כמו וישרים, כן? אז כל כמה שניות יש מנוחה רגע לעין. אתה לא מרגיש את זה. מרוב שזה מהר, אתה לא מרגיש שאתה ממצמץ איזה 10 פעמים בדקה או 9 פעמים בדקה. כי ככה בורא עולם תכנת, שזה לא יפריע לך, תאר לך שהיית למצמץ בהילוך איתי. עכשיו אתה נוסע בכביש מהיר, יש לך איזה עקומה, פתאום עכשיו העין ממצמצת ככה בהילוך איתי. איפה תמצא את עצמך? אני לא צריך לספר לכם. אז הכל מתוכנן לפי הצורך של האדם בעולם, ככה בורא תכנן. למשל, מה הדבר שהכי הרבה צריכים אותו בעולם כדי להתקיים? חמצן. חמצן. כל העולם יש חמצן בחינם. תאר לך שהיית צריך לקנות חמצן וללכת עם בלונים על הגב בחום הזה. עכשיו אתה צריך לעלות 4 קומות בבניין בלי מעלית, ויש לך 2 בלוני גז על החמצן, על הגב, וכל רגע אתה צריך לדאוג, אולי ייגמר לי החמצן, לבדוק, ללכת, להחליף, לתת בלון, לשים חדש. איזה חיים היה? היית רוצה עכשיו לבוא לשבת בשירותים, 2 בלונים על הגב, וואו, עכשיו נוריד אותם בטעות שזה לא יתנתק,
בן אדם רוצה להיות עם אשתו, יש לו שני בלונים על הגב, יש לו שני בלונים על הגב. איזה חיי גיהנום זה היה. בן אדם היה מתפלל שימות עוד לפני שנולד. כן, אז תאר לך איזה קשה היה, אבל חמצן יש לכל העולם בחינם. מה הדבר השני? מים. כל העולם יש לך מים בחינם. איפה שאתה לא הולך, פותח ברש, שותה, לא תמות. דבר שלישי, אוכל. כמה בן אדם צריך כדי להתקיים? 5 שקלים ביום, אתה חי, קונה כיכר לחם, אוכל, מים, אתה לא מת, למות לא תמות. איפה יש כיכר ב-5? לא יודע. כמה עולה בארץ כיכר? אה? 7 שקל. 7. דרך אגב, אדם לא גומר כיכר ביום. כיכר מספיק לו לכל השבוע, אז בשקל ליום הוא יכול לחיות. בוא נגיד שאדם שגם אין לו שקל ליום, יעמוד בכביש, יגיד אני רעב, תנו לי שקל, אני לא מאמין שמישהו יגיד לו. אז אני אגיד לך. מישהו נסע, רצה לעלות לאוטובוס והיה חסר לו 0.5 שקל לכרטיס נסיעה באוטובוס והנהג הוריד אותו. הנהג הזה כבר מסכן. 0.5 שקל. איבד צלם אנוש, מה אני אגיד לך? אני אגיד לך מה, לזכות הנהג אפשר אולי להגיד שיש לו כאלה 10 כל יום, ואם הוא יתחיל לכל אחד מהם לתת שקל ועוד כפול 30 יום או כפול 25 יום בחודש, זה כבר מזכורת. אז יכול להיות שאולי כבר נמאס לו לתת לאנשים... כן, לתת לאנשים כל פעם שקל פה, שקל שם. אבל בוא נגיד ככה, שאני בטוח שמישהו מאנשי האוטובוס קפץ לתת את השקל הזה, כן? בכל אופן, נחזור רגע לעניין. אז אוכל יחסית משיגים בקלות. אף אחד לא אמר לך לאכול קוויאר וסטייקים. זה כבר יקר, אבל אוכל כדי להתקיים, 1-2 שקל ביום חיים. זאת אומרת, כמה שהאדם צריך יותר את הדבר הזה למחייתו, כך יש לו את זה יותר בקלות. גם בית, מקום לגור, כולם רוצים לגור באזורים היקרים, ירושלים, תל אביב, לא יודע, מקומות, אז זה יקר, אבל יש מקומות שזה זול מאוד. שם אתה קונה משכנתה 30 שנה, בקושי משלם כמה שקלים בשבוע לחיות. אפשר, זה לא סוף העולם. בקיצור, רבותיי, כמה שהדבר הוא פחות מותרות, יש אותו יותר בקלות. כמה שהוא יותר מותרות, כגון יעלומים, שעונים יקרים, אני יודע מה, כל מיני סוויטות בבתי מלון יקרים, אז זה יותר קשה לקבל את זה. למה? זה לא הכרחי לחיי האדם. להפך, זה מזיק לו. כמה שהאדם יותר חומרני, ככה הוא פחות רוחני. ולפני שנסיים, אני רק רוצה להגיד לכם כמה דברים לגבי הנשמה, שתדעו. כתוב בהתחלה של התורה, בספר בראשית, פרשת בראשית, הפרשה הראשונה בתורה, ככה כתוב. והייצר מלשון צורה, יצירה. מה זה יצירה? שעושים צורה לאיזה דבר שיצרת, כן? והייצר השם אלוקים את האדם עפר מן האדמה. קודם כל, כמו שבונים בובת חום בחול בים, כן? ויפח באפיו נשמת חיים. ויהי האדם לנפש חיה. 3 שלבים, עוד פעם. קודם כל, הבורא עולם יצר גוף, מחול. אחר כך, הכניס בתוך הנחיריים של האדם הראשון, נפח, כמו שנופחים אוויר לתוך בלון, נפח לתוכו נשמה אלוקית רוחנית נצחית. היא אף פעם לא תמות. הגמרא מסבירה, והזוהר, חלק אלוה ממעל. חלק מבורא עולם ניצוץ ממנו בעצמו, נכנס באותה נשמה כדי שהיא אף פעם לא תמות. ולא יהיה לה שום מגבלה של זיכרון ומרחק וזמן וראייה ושמיעה. אין לנשמה שום מוגבלות. כשהנשמה יוצאת מהגוף, היא רואה לכל העולם, אין מגבלה, היא יכולה לזכור בלי סוף. רק כשהיא בתוך הגוף היא מוגבלת בהגבלות החומר. אבל כשהיא יוצאת, אתן לכם דוגמה. עכשיו, אני יושב עם הפנים אליכם. הנשמה שלי עכשיו בתוך הגוף. איפה הנשמה שוכנת? בתוך המוח. עכשיו, אני רואה רק את מי שיושב מולי. אני לא רואה את הקיר מאחריי, ואני לא רואה את הצד ולא רואה את הצד השני. למה? כי יש לי 2 אשנבים, 2 חלונות, שזה העיניים, שהם המראה לנשמה. זאת אומרת, הנשמה היא בתוך המוח, היא מפעילה את המוח, את כל הורידים, מערכת עצבים, את זרימת הדם, הכל זה הנשמה. אם הנשמה יוצאת 2 שניות מהגוף, הכל מפסיק לעבוד. עכשיו, הנשמה מפעילה את המערכת. העיניים שלי עכשיו רואות קדימה, אבל הנשמה רואה לכל הכיוונים. הנשמה רואה ימין, שמאל, אחורה, קדימה, למעלה, למטה, לכל הכיוונים. בו זמנית, למה כרגע היא יכולה לראות רק מה שקדימה?
בגלל שהראש שלי חוסם. הקרקפת, הצדדים, הכל חסום, סגור, אין טריס. אבל שהנשמה נשלפת מהגוף והבן אדם נפל ומת, איך שהנשמה יוצאת מהגוף, היא מרחפת מעל הגוף, היא רואה את הגופה של עצמה. אדם רואה את עצמו שוכב במיטה או על הרצפה או עם עבר תאונה או בבית חולים, הוא רואה עכשיו את הגופה שלו והוא כמו עלה, ככה, אף ככה, מעל הנשמה. והוא רואה את המגן דוד, והוא רואה שנותנים לו מכות חשמל, והוא רואה שבוכים וצועקים, הכל הוא רואה ושומע, והוא רואה לכל הכיוונים. ועכשיו לא רק זה גם, הוא רואה עכשיו איפה שהגוף בכביש, והאמבולנס לקח אותו לבית חולים, הוא הגיע עכשיו רבע שעה נסיעה לבית חולים, הוא רואה עכשיו גם את הבית חולים וגם את מקום התאונה בו זמנית. הוא יכול להיות בכמה, אין לו מגבלות של חומר. כל המגבלות שיש לנו היום זה חומר. מכאן עד לכאן שעה נסיעה, מכאן עד לשם 10 דקות הליכה, אכילה כך וכך זמן, שירותים כך וכך זמן, מחשבה, הבנה כך וכך זמן, שנים של לימוד כך וכך זמן. בגלל שבעולם החומר הכל תלוי בזמן. אתם יודעים מה זה זמן, כתוב בראשית ברא אלוקים את השמיים את הארץ, בראשית זה in the beginning, בהתחלה. אומר הרמב"ן לפני 750 שנה, מה זה בראשית? בריאת החומר. איך שנברא החומר, התחילה ספירת הזמן. שזמן קיים רק במקום שיש בו חומר. מקום שאין בו חומר, אין בו זמן כמו שפה. למשל, אם תלכו לישון הלילה, יש סיכוי שתחלמו חלום. ובחלום הזה, אתם תחלמו שאתם אולי חלילה באיזה אונייה בלב ים, חטפו אתכם, ואתם 6 חודשים בלב ים, ובכלל אתם לכיוון אפריקה. ואחר כך מרביצים לכם, ומקללים אתכם, ואתם עושים כל מיני עבודות, ואחר כך אתה מתעורר, ופתאום נזכר איזה מזל, זה היה רק חלום, אבל בחלום שהיה בסך הכל 9 שניות. חלום זה עניין של כמה שניות. למשל, נכנסת למיטה 12 בלילה, עוד לא הצלחת להתחיל לנחור, אשתך כבר רגילה, בעוד כמה דקות יתחילו הניגונים. ו-12 ו-3 דקות קפצת בבעלה. כולך דופק גבוה, חום, אתה מזיע, אתה בלחץ, תביא לי מים, אני נחקר משה. תביא מים, אני מת. מה קרה? אני מספר לה עכשיו 6 חודשים של סבל. 6 חודשים של סבל, כן? 6 חודשים, מה עשו לו בלב ים, כל מיני דברים. ואשתו שואלת אותו, אני לא מבינה, אתה רק נכנסת למיטה לפני 3 דקות. עכשיו, לפני דקה התחלת לנחור, לא עברה דקה, התעוררת. איך בדקה נכנסו 6 חודשים עם שיחות, המחבלים מרביצים לך, אתה מנקה את האונייה, זורקים אותך, מה, איך זה נכנס בדקה? פשוט מאוד. מי עובר את החלום? הגוף? מה פתאום? הנשמה עוברת את הגוף, זה כמו סימולציה של חיל האוויר. כשאתה יושב עכשיו, מיקי לקח אותי פעם איזה מקום, יושבים שם ככה, עושים ככה, ואתה מרגיש שאתה שט בעולם, עושה סלטות והכל, ואתה בכלל יושב פה, אין, אתה לא עף בשמיים. אלא רבותיי, זה אותו דבר, הנשמה בעולם העליון שיוצאת מהגוף, היא עוברת סימולציה אמיתית. הסימולציה הזאת מביאה לה או הנאה או סבל, תלוי מי היה בן אדם. אם הוא היה צדיק, מכניסים אותו במקום שנקרא גן עדן, יושבים צדיקים ועטרותיהם לראשיהם ונהנים מזיו השכינה, ככה כתוב. ואם חס וחלילה הבן אדם היה רשע, שולחים אותו לגיהנום או לכף הכלע ויש לו איסורי מוות שם. ואיך מצילים את אלה שהולכים לשם? קדיש, דברי תורה, לימוד משניות, לימוד תורה, כל הדברים האלה שצריך, זה עוזר לנפטרים. גם נפטרים שהם צדיקים, זה עוזר להם. שעושים בשבילם משניות וקדישים, זה מעלה אותם עוד יותר בגן עדן. לכן בעזרת השם, אני קודם כל מאחל למשפחה שלא ידעו עוד צער, שיהיו חזקים, אובדן של אדם יקר זה לא דבר פשוט, כולם יודעים, אבל הזמן מרפא את הכל. כתוב בגמרא, גזרה על הנפטר שלא ישתכח עד שנה. שנה ראשונה היא קשה. אחרי זה, לאט לאט, הקדוש ברוך הוא מרגיע את האדם, על זה שמסיח את דעתו בדברים אחרים, הוא פחות סובל מזה שהנפטר כבר לא פה. אבל השנה הראשונה היא מאתגרת, במיוחד לאלמנה, שזה עוד יותר קשה.
כי זאת שחיה עם הנפטר יום יום בבית, הילדים פחות, כי הם כבר הלכו, זה התחתן, זה שם, פחות מרגיש את האובדן. אבל זה בעיקר, אז לכן צריכים חלילה לא לשכוח מנה ולבוא גם אחרי השבעה, גם אחרי השלושים. צריך כל הזמן לדאוג, להזמין ולבוא לבקר ולהתקשר. למה? הבדידות זה אחד הדברים שהאדם הכי הרבה סובל ממנו, במיוחד אם היה לו עם מי לדבר וכו', ובמיוחד נשים שהן חייבות שידברו איתם הרבה. נשים אוהבות מאוד לדבר הרבה, כי ככה הקדוש ברוך הוא ברא אותם. כשיש שיחה בין גבר לאישה, האישה מדברת רבע שעה והגבר עונה בשתי שניות. והיא לא מבינה מה זה, מה זה, כל מה שיש לך להגיד. הוא כבר הבין את הכל וענה לה כבר את הכל, אבל זה לא מספיק. אצל אישה הדיבור זה לא רק דרך להעביר אינפורמציה, זה דרך לתקשר ולחזק את היחסים. גבר לא צריך לנהל שיחות נפש עם האישה. הוא לא צריך חיבוק, נשיקה, אם הראה לו שהיא אכפת לו, מנה מספיק. הוא לא צריך עכשיו שיחה של שעה עם נאומים ורומנטיקה. הוא לא צריך את זה. אבל אישה, אם הוא רק אומר לה בשתי משפטים, זה לא מספיק. זאת אומרת, רואים שהקדוש ברוך הוא ברא את האישה אחרת מהגבר. ואם היה לה מישהו לדבר איתו, וגם זה אין לה, זה החלק הקשה פה. תדעו לכם שאדם, לא עלינו באבל, הסבל הכי גדול שלו, אפילו אם יודע שהבן זוג שלו בגן עדן, והוא היה צדיק גדול, הוא עדיין סובל. לא בגללו, בגלל עצמו. בגלל שהוא עכשיו לבד, וקשה לו. גם אמא ששולחת את הבן שלה לישיבה בחוץ לארץ, עומדת בשדה תעופה ובוכה ומתעלפת. מה קרה? הבן שלך נוסע לירושלים, אז לא יש 10 חודשים בניו יורק. אז מה קרה? וואו, יהיה קשה לי. הפרדות הן קשות. אבל אני רוצה להגיד לכם עוד פעם, העולם הזה הוא במילא כערף עין. כולנו נגיע לשם. זה לא עכשיו פעם הוא ואני לא. אין כזה דבר. כולנו נגיע לשם. השאלה באיזה מצב רוחני נהיה ביום שזה יקרה. אני אומר לכם, יש לי פה דרך אגב דיסקים, אני מוכן לחלק לכם בחינם כמה שאתם רוצים. יש לי אלפים של דרשות בכל נושא שיש, מתורגמים להרבה שפות בכל העולם. יש ספר שלי פה שהכל כלול בתוכו. האמת היא, קלי קלות להוכיח אותה. מי שיש לו ספקות, יש בורא לעולם, אין בורא לעולם, תורה אמת, לא אמת, מה תכלית החיים, מה קורה ביום הפטירה, מה הנשמה עוברת, הכל אין נושא שלא דיברתי עליו. יחסים, זוגיות, חינוך ילדים, דיכאונות, עצבים, פרנסה, כל מה שאתם רק רוצים, יש לי דרשות על זה. היוטיוב מלא באלפים של דרשות, ויש לי אפליקציה גם, אפשר להוריד אותה בחינם. אבל הכי חשוב, רבותיי, עכשיו שבועיים לפני יום הדין, רוב הישראלים בארץ, לצערנו הרב, אפילו לא יודעים שראש השנה זה יום הדין. בשבילם זה כנרת, מתקות, שש בש, מנגל, חוף הים, הם בכלל אפילו לא יודעים שהם עומדים למשפט. עד כדי כך המצב שלנו חמור, שרוב הישראלים פה, ראש השנה בשבילם זה טיול, פיקניק. הם בכלל לא יודעים אפילו שעכשיו מעמידים אותם לדין ויחליטו את כל הנצח נצחים שלהם עכשיו. יהיה להם ילדים, לא יהיה להם, יהיו בריאים, לא יהיו בריאים, יהיה להם זיווג, לא יהיה להם זיווג, יפסידו כסף, ירוויחו כסף. הכל נגזר בראש השנה. היומיים האלה של ראש השנה. במקום להיות בית כנסת, בבית כנסת ולפקוט על עתידם ועל עתיד ילדיהם, הולכים ככה ערומים בחוף הים, מפצחים גרעינים ומשחקים שיש בשוטים בירה. אז אדם שמופיע לבית משפט, לא הגיע עם עורך דין, לא הגיע מוכן, אין לו תניירות, אין לו כלום, ועוד בא ככה עם הקרש שלו בחוץ, ומפצח גרעינים לפני השופט בבית המשפט, ועכשיו עומדים לדון אותו אם הוא יישב 30 שנה במאסר או לא. עצם זה שהוא הופיע בצורה כזאת, כבר חרץ על עצמו את הדין. השופט אומר, חצוף כזה, ככה הוא מגיע לי עם הבטן שלו בחוץ, עם כפכפים ומכנסיים קצרים, ומפצח לי גרעינים ומעשן לי סיגריה עם בקבוק בירה על השולחן, ככה בבית משפט, מה היה הלץ בגורלו של האדם? כתוב מפורש, עין רואה ואוזן שומעת, וכל מעשיך בספר נכתבים. עתיד אדם ליתן דין וחשבון, על כל פעולה ופעולה שעשה בחייו, כל מילה, כל תזוזה, כל מה שעשה לטוב ולרע, הכל את הכל יביא השם במשפט. ועכשיו זה תרתי משמע. גם המשפחה זה זמן לחשבון נפש, איבדו אדם יקר, וגם אנחנו יומיים, שבועיים לפני יום הדין, אפשר להפוך את הקערה על פיה. במקום שבעלי תשובה עומדים, אפילו צדיקים גמורים אינם עומדים, ככה כתוב.
והרמב״ם כותב בהלכות תשובה, אתמול, לפני שחזר בתשובה, שעדיין היה עובר עבירות ומחלל שבת ואוכל טרף ולא מתפלל ולא נותן צדקה ולא לומד תורה והאישה מתלבשת בחוסר צניעות, בקיצור עושה את כל העבירות שבעולם, אז הרמב״ם כותב, אמש, כוונה לפני שחזר בתשובה, היה סנוי, משוקץ, מתואב ומרוחק בעיני בורא עולם. והיום, מה זה היום? אחרי שהתחיל לשמור מצוות, התחיל להתלבש כמו בן אדם, התחיל ללמוד תורה, התחיל להקשיב לדרשות במקום לשטויות, לאט לאט הוא משתפר מבחינה רוחנית, נהיה אדם יותר מוסרי, יותר רציני, יותר תלוי בבורא עולם, נהיה לו יותר קשר, הנשמה שלו מתעוררת לחיים אחרי 30 שנה, אז כותב הרמב״ם, והיום הוא אהוב ורצוי ומקורב וידיד. כל הסטטוס שלו השתנה ב-180 מעלות. למה? שנאמר, בצר לך ומצאוך כל הצרות האלה, ושבת עד השם אלוקיך ושמעת בקולו, ושב השם אלוקיך וריחמך. עד עכשיו לא היה לך רחמים, תקופה קשה, מכות, צרות, בעיות, הפסדי ממון, דיכאונות, בעיות עם הילדים, אין לך שידוך, כל אחד והבעיות שלו. ועכשיו חזרת אליי, שובו אליי ואשובה אליכם, ככה אומר בורא עולם. ושבת עד השם אלוקיך, לא חפיף, עד השם אלוקיך, all the way. ושמעת בקולו, ומה התשובה? גם אני ארחם עליך, הכל יתהפך. ושב השם אלוקיך, גם השם יחזור בתשובה. היה לו חס וחלילה תוכנית לתת לך עונש נוראי, ועכשיו הוא חזר מהתוכנית שלו. למה? השתנית. כל מטרת העונשים היא לא להמלל את האדם ולצער אותו, אלא להעיר אותו. כמו האדם שאוהב את הבן שלו ורואה שהוא עומד להתחיל לקחת סמים, הוא צועק. לא עוזר, גם נותן סתירה. לא עוזר, לוקח לו כל מיני דברים חשובים ומטיל עליו מגבלות. מי שיראה מהצד יגיד איזה אבא סדיסט, תראה מה הוא עושה לבן שלו. אבל מי שמבין עניין אומר זה אבא הכי טוב שיש, תראה איך הוא מוסר נפש. למה הוא ככה עם הילד? כי אכפת לו ממנו. וזה בורא עולם, אין עם בעולם שחטף יותר מכות מאיתנו. אין בהיסטוריה כזה דבר. למה? כי בורא עולם אכפת לו מאיתנו. לכן הוא כל הזמן נותן לנו סתירת התעוררות. התעוררו בניי, שובו בנים שובבים. שומעים? ולסיום אני אגיד לכם רק משפט אחרון שכתוב, וזה איך אומרים חומר למחשבה. ככה כתוב, כי מה השם אלוקיך שואל מעימך? מה אני מבקש ממכם? כי אם, מה זה כי אם? דבר אחד, רק זה, כי אם להיראה את השם אלוקיך, ללכת בדרכיו, לשמוע בקולו. מה אני מבקש ממכם? תעשה חשבון נפש. תסתכל על עצמך, מבשרי איך איזה אלוה. רק תסתכל על המיליארד ניסים שיש לך כל שנייה בגוף. איך אתה לא מתאהב בבורא עולם? הרמב״ם אומר, מזה שאתה מסתכל על נפלאות הבריאה, אתה אמור להתאהב מיד בבורא עולם ולהכיר לו תודה בלי סוף. כל שנייה להגיד תודה, תודה, תודה שהכל עובד, תודה שאני יכול לאכול, תודה שאני לועס, תודה שהקיבה מעכלת. תודה שאני יכול להוציא את הפסולת בשירותים, תודה שהוויטמינים נכנסים, תודה שמערכת העצבים עובדת, תודה שהמוח מתפקד, יש בו 10 טריליון חיבורים. הנימים בתוך המוח זה 1/1,000 של השערה. הדם עולה מהלב, משאבה, היא שולחת את הדם לתוך הראש, בעירייה. הדם נכנס ב10 טריליון חיבורים, 1/1,000 של שערה. אתה יודע מה זה? קח שערה מהראש. זה 1,000 ורידים של המוח, זה שערה אחת, ועדיין דם מצליח להיכנס שם. ואם יהיה שם סתימה קלה כמו שהיה לאריק שרון, היה לו שטף דם במוח, גרגיר בגודל של פירור של פלפל שחור. מכירים את הפלפל? קח פירור אחד, בקושי רואים אותו. גרגיר כזה של קריש דם בתוך המוח, המוח שלך מתפוצץ, ואתה או נהיה משותק, או קומה, או מת במקום. וכל זה עובד 80 שנה, והכל מתפקד, והקיבה, אתם יודעים, אני אשאל לכם שאלה, ובזה ממש סיימנו, כי אני חייב לרוץ. אני אשאל לכם שאלה, אדם עכשיו אוכל סטייק, קנה סטייק, 50 שקלים, שם אותו על הגריל, יושב ואוכל, חותך חתיכות, בולע אותם. הקיבה, ממה היא עשויה? מבשר.
הסטייק ממה עשוי? מבשר. יכול להיות שזה גם קיבה של פרה אתה אוכל. קיבה נפלה על קיבה. עכשיו, מה מפרק את הסטייק? יש מיץ בקיבה, מיץ, אסיד. זה נקרא אסיד. המיץ הזה מפרק ותוכן וממיס כל מה שאתה אוכל, אפילו ברזל. רק זה לוקח יותר זמן. המיץ הזה הוא נוראי. אתה תשים עליו עכשיו, תיקח מטבע, תשים אותו בתוך מיץ של קיבה, תבוא אחרי 3 ימים, אין כלום. אפילו בורק, נעלם. אכל אותו לגמרי, הוא לא קיים יותר. עכשיו אני שואל אתכם, הבשר נכנס לתוך הקיבה, מה מפרק אותו? המיץ. אבל המיץ הזה גם פוגע בקיבה עצמה. איך זה שהוא לא ממיס את הקיבה? יש לך עכשיו 2 קיבות. קיבה שלי והקיבה של הפרה. נגיד שלקחתי קיבה של פרה, בלי לשרוף אותה. חיה. לקחתי חתיכה, בלעתי אותה. היא נפלה על הקיבה שלי. 2 חתיכות בשר חי. אחד זה הקיבה שלי ואחד זה הקיבה של הפרה, והם שניהם עכשיו תחת אותו מיץ. אותו מיץ אמור לתחון את זה ואמור לתחון את הקיבה. איך זה שהקיבה לא נגמרה אחרי יום אחד של חיים? שהקיבה של הפרה לא פעילה. לא מייצרת מיצים חדש. עכשיו, הקיבה שלנו מייצרת מיצים, אבל המיץ שהיא מייצרת פוגע בבשר שלה. איך הוא לא אוכל אותה? אבל יש לה הגנה, יש לה כל מיני הגנות שם, ובקיבה של הפרה כבר אין את ההגנות האלה. גם אני פעם חשבתי כמוך, עד שקראתי ספר מדע והבנתי למה. הקיבה גם כן נאכלת ואין לה שום הגנות, אבל, כל דקה, היא מייצרת 500,000 תאים חדשים. מכלום. יש מאין. היא כל הזמן מתחדשת. היא מתה ומתחדשת. מתה זה כמו דלי שיש בו נזילה, יורדים מים, אבל באותו זמן יש צינור שמוסיף לו מים. זאת אומרת, כל 6 שעות או 10 שעות זה בכלל מים אחרים. כי המים של התחתית ירדו ונכנסו מים חדשים. גם הקיבה. הקיבה שלך היום זה לא הקיבה שהייתה לך אתמול. אז קיבה אחרת לגמרי, אז תראו איזה מערכת. לא מייצר את הגנות. אז תראו איזה מערכת מדהימה. והאדם כל החיים שלו לא אומר פעם אחת לבורא עולם, תודה רבה. לא מעריך, להפך עוד עושה צחוק מהדת. כל זה נובע לא מרוע. רוב האנשים הם לא רעים. רוב האנשים באמת לא רעים. אני מכיר הרבה אנשים חילונים בלי סוף. רובם הם אנשים לב טוב, רחמן, יש להם קצת, אתה יודע, מידות טובות גם. אבל מה קורה להם? כל היום שוטפים להם פה בתשקורת את המוח נגד הדת כל הזמן, הם כל הזמן עוברים את המסה הזו. אין את זה באמריקה. החילונים באמריקה לא שונים דת, אף אחד. אין כזה דבר, אתה לא שומע דיבורים נגד הדת. רק פה במדינה, מרוב שכל היום הם עוברים פרופוגנדה, כל היום תעמולה, לאט לאט הם בורחים ולא רוצים שום קשר לבורא עולם ולתורה, ומתחילים לפתח כל מיני סלידות ונלחמים להרוס את הישיבות, וכל זה לא נובע מרוע. זה אך ורק נובע מבורות. למה? כי אין חילוני אחד בכל העולם היום שקרא את התורה מא' עד ת' ומבין את הפירוש המילולי של המילים. אין אחד כזה בכל העולם. אני דיברתי עם מאות אלפים עד היום, ואני שאלתי את זה מאות פעמים בדרשות, ופעם אחת לא נמצא עדיין אותו אחד שיבוא ויגיד, אני יכול לפרש לך את התורה מתחילתה ועד סופה, כל פסוק ופסוק, מה הוא אומר. עזוב קבלה, עזוב מדרשים, עזוב גמרא, עזוב זוהר, עזוב כל הסודות, גימטריות, דילוגים, עזוב את כל סיפך בכלל לכיתה ג', אני עכשיו בגנון עדיין, תסביר לי מה מלמדים ילד בן 5 בישיבות בעולם. הנה הילד שלי בן 5 נכנס לגן, שנה לפני שהוא נכנס לכיתה א' בישיבה, כבר מתחילים ללמד אותם את הפירוש של כל פסוק ופסוק, תוך 3-4 שנים הם גומרים את כל החומש. בגיל 9, 10, מקסימום 11, הוא אמור לדעת את כל הפסוקים בתורה, מה הפירוש המילולי הפשוט שלהם. מה זה אומר לא תבשל גדי בחלב אמו? למה לפעמים כתוב וידבר השם, ולמה כתוב לפעמים ויאמר השם? למה לפעמים כתוב כך, ולמה כתוב לפעמים צו, ואיך קוראים פעם במילאל או במילרע? למשל, ואהבת את השם אלוקיך, או ואהבת את השם אלוקיך. מה ההבדל? היום תשאל אנשים ברחוב, תגיד לי איציק, בוא רגע, יש לי שאלה אליך. כתוב פה בפסוק, ואהבת את השם אלוקיך. מה ההבדל אם אני אומר, ואהבת את השם אלוקיך, לבין אם אני אומר, ואהבת את השם אלוקיך? הוא לא יודע מה אני רוצה ממנו בכלל. מאיפה נחתת עליי אתה? אין לו מושג דברים של גנון.
אבל יש לו נאומים בלי סוף נגד התורה. כל החיים שלו מדבר נגד התורה, ופעם אחת הוא לא קרא את התורה. זה דבר אבסורדי. למה זה, רבותיי? כי יש יצר הרע. בראתי יצר הרע, היצר הרע נלחם. מה חשבת? ובראתי תורה תבלין כנגדו. התורה זה הכוח לשפר את עצמך. יהיה לך את כוחות הנפש, להיות אדם יותר ישר, יותר מוסרי, לא לדבר לשון הרע, לשמור על העיניים, לשמור שבת, לא לגנוב בעסק, להתלבש יותר צנוע. מאיפה אתה מקבל את הכוחות? אם אתה לא קשור לדרשות ולתורה, אין שום סיכוי להשתפר. לא משנה איזה בן אדם נחמד וחכם אתה, לעולם לא תוכל להתקדם מבחינה רוחנית עם הנשמה שלך, אם אתה לא מקושר לתורה ולדברי תורה. וכמה שהדרשן יותר קשוח וחזק, יותר טוב. אל תהיה צבוע ופחדן. אל תלך לרופא שיגיד לך ככה כמול מצבך טוב. לא, לא, זה לא רופא טוב. רופא טוב זה אחד אומר צריכים לחתוך, לפתוח ולסדר ולהחציל את החיים שלך. וזה מה שעשינו פה היום בקטנה, בסך הכל 40 דקות, אי אפשר הרבה להשיג, כן? אבל מי שמכם הוא איש אמת והוא רוצה באמת להציל את נשמתו, אז יבוא אלינו שנייה פה האוטו בחוץ, ניתן לכם כמה דיסקים שאתם רוצים בחינם, יש גם ספרים, יש USB עם 1,000 דרשות עליו, ואפשר להתקדם. במיוחד עכשיו לפני ראש השנה, אם אתם רוצים אפשר להתפלל עכשיו במהירות ערבית, תפילת ערבית, ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. איפה ה...